ובאותו עניין כמעט רעיון יוצא דופן עם המבוקש מספר אחת של טורקיה, מנהיג ה-PKK, זה ארגון הגרילה הקורדי בגבול עיראק. איתי אנגל, אלעמי, שליח עובדה, אתה נסעת עד לשם כדי לפגוש את האיש הזה שקצת לא מבין למה אנחנו נעזרים להילחם בו. כן, זה חומר למחשבה, דני, מי החברים שלנו ומי האויבים שלנו, וכשהמזרח התיכון משתנה אז גם ההגדרות הישנות עומדות מחדש למבחן. תראה, אני כישראלי שמגיע לשם, לגבול עיראק, ל-PKK, אני לכאורה השטן, כי ישראל הרי מסייעת לטורקיה במלחמה שלה נגד הקורדים, נגד המחתרת הקורדי. אבל אנחנו מגיעים לשם לגבול מאוד מדמם של איראנים, קורדים וטורקים נלחמים אחד בשני, ואנחנו פוגשים אותו במקום המסתור שלו, ביערות שבתוך ההרים המאוד מאוד אדירים האלה, והוא, מורד קראילן, מנהיג ה-PKK המבוקש מספר אחד בטורקיה, מעביר בפירוש מסר לישראלים. You are now the most wanted man in Turkey. No. Aren't you afraid? No. 5 שעות הובילו אותנו עד שהגענו אליו. בהתחלה עוד רואים כפרים קורדים, בעיקר כפרים שהם מופצצים מהאוויר. מי שמפציצה כאן היא בעיקר טורקיה, שמסתייעת לצורך כך בטכנולוגיה, נשק והכוונה ישראלית. האויב מספר אחד שלה היא הגרילה שפועלת כאן בגבול טורקיה-עיראק, ה-PKK, והמפקד שלה, מורד קראילן, בפעם הראשונה מדבר אלינו. امنال دج علاقه دولتانون کی ترکیه را علاقه چه که نل دجن لفقط علاقه اسرائیل و ترکیه دا به تایبت سر تکنیکی شر همه که ما تنگاو دکه مثلا ترکی تکنولوژی هان هری زیدل دجی گریلا به کارهانین جی اسرائیل دیده. משהו על האזור שעליו אנו מדברים. כ-40 מיליון קורדים חיים במזרח התיכון, רובם בטורקיה, היתר באיראן, עיראק וסוריה. כל אחת מהמדינות שבהם חיים קורדים דואגת לדכא את השאיפות שלהם, והמחתרת הקורדית מצידה היא פועלת גם בתוך שטחי טורקיה ואיראן. מה שמעלה שאלות, מי כאן בדיוק החבר שלנו ומי האויב? دولت ترکی و حکومت AKP مثلا پشتوانی حماس که و گلک هولدانی خواه اصلا دجی اسرائیل جی و هیرو مثلا ترکی ایران و سوریل سرما دجمه اتفاق کری اما لحالی دیجی اسرائیل چکه نو تو نکرنی گریلا دده ترکی חבורת הלוחמות האלה צילמנו 3 קילומטרים מגבול איראן. בגרילה של ה-PKK השוויון בין גברים ונשים הוא מוחלט. לא פעם נשים הן המפקדות על גברים במשימות תקיפה ולחימה, וכשהן שומעות שאנחנו מישראל הן שואלות, כמו כולם כאן, למה בעצם? امدبین که اسرائیل اوی به حرم دا به تنیه دهندر دیرو که دا لگل اسرائیل جی گلک قرکرن را رومایه ایشک شاندیه و ده حرم دا گل کرد جیته فلخانده دوه که اسرائیل جبو تکوشین آزادی و کرد تصویر به هولدان نده. כן, מרתק. איתי, תודה רבה לך, ונאמר שהכתבה תשודר כחלק מפרויקט מיוחד בעונה הקרובה של עובדה.